אבינו שבשמיים, צור ישראל וגואלו, ברך את מדינת ישראל, ראשית צמיחת גאולתנו. הגן עליה בברת חסדך, ופרוס עליה סוכת שלומך, ושלח אורך ועמיתך לראשיה, שריה ויועציה, ותקנם ביצה טובה מלפניך. חזק את ידי מגיני ארץ קודשנו, ונחילם אלוהינו ישועה, ועטרת ניצחון תעטרם. ונתת שלום בארץ, ושמחת עולם ליושביה. ותחנו כל בית ישראל, פקוד נא בכל ארצות פזוריהם, ותוליכי מהרה קוממיות לציון עיריך, ולירושלים משכן שמך. ככתוב בתורת משה עבדך, אם יהיה נידחך בקצה השמיים, משם יקבצך אדוני אלוהיך, ומשם ייקחך. וביאך אלוהיך לארץ אשר ירשו אבותיך, וירשת והטיפך וירבך מאבותיך, ויחד לבבנו לאהבה וליראה את שמך, ולשמור את כל דברי תורתך. ושלח לנו מהירה בן דוד משיח צדקך, לבדות מחקקת ישועתך. הופע בדר גאון וזכה על כל יושבי תבל ארצך, ויאמר כל אשר נשמה באפו, אדוני אלוהי ישראל מלך, ומלכותו בכל משלה, אמן סלה.